באמת שמיים, מזל טוב. בעזרת השם יתברך, נראה להתבונן בפרשה כמה וכמה עניינים, לימודים חשובים. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. כבר הפסוק הזה אומר דרשני. כי כידוע מפורסם, אין אות אחת בתורה הקדושה יתרה שחלילה נכתבה לחינם. אין דבר כזה. כל אות וכל קצה אות בא ללמד אותנו. גמרא מספרת על רבי עקיבא שדורש תגי אותיות אפילו. אז אם כן, מה זה הכפילות הזו? ואלה תולדות יצחק בן אברהם. שמעתי, יצחק היה בן אברהם. אני יודע, טוב לימדת אותי. עוד פעם, אברהם הוליד את יצחק. תוך כדי דיבור אתה חוזר פעמיים על אותו משפט. תולדות יצחק בן אברהם, אברהם את יצחק. מה זה? אז רש"י עליו השלום מדגיש פה, הוזקק, הוא שואל בעצמו גם כן את השאלה הזו. על ידי דבר אחר, על ידי שכתב הכתוב יצחק בן אברהם, הוזקק, הוצרח, לומר אברהם הוליד את יצחק. לפי שהיו ליצני הדור, לכל דור ודור יש את הליצנים שלהם, כן? כל דור ודור. נראה נדבר על זה אחר כך. לפי שהיו ליצני הדור אומרים שמאבי מלך נתעברה שרה. והראיה, שהרי כמה שנים שהתה עם אברהם, הרי שרה הייתה הרבה שנים חיה מאברהם אבינו, ולא הולידה. ופה פתאום אתה רואה שהיא הולידה, אז ודאי שזה מאבי מלך. מה עשה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו? צר, עשה, צייר קלסתר פניו של יצחק, בדיוק דומה לאברהם. ואם כן, העידו הכל, אברהם הוליד את יצחק. וזהו שכתוב כאן, יצחק בן אברהם היה, שהרי עדות יש, יש לנו ראיה ניצחת, ראיה ברורה. אברהם הוליד את יצחק כצלמו, כדמותו, באותו קלסתר פנים בדיוק. זה דברי רבותינו. מצווה להזכיר מה שחכם יהודה זצ"ל, רבי יהודה צדקה, זכר צדיק לברכה, כותב בספר שלו דברים נפלאים, מה שהוא מביא. אומר על הפסוק הזה, ראה מה שכתבנו לעיל בפרשה שעברה, שם כתוב, ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. כך הפרשה שעברה קראנו. פירש רש"י שם, ופה הוא קושר את זה לפרשה שלנו. בכל, בגימטריה, בן. כך אומר רש"י. וכיוון שהיה לו בן, לאברהם אבינו, הוא צריך להשיאו אישה, כמו המצוות המוטלות על האב. עד כאן דברי רש"י, פרשה שעברה, ונקשור את זה פה לדברים לפרשה שלנו, על הפסוק הזה. אומר הרב, שאלה נכונה, ולכאורה יש להבין. מה כתוב פה? מה רוצה התורה ללמד אותנו? כמו שאמרנו, הכל בא ללמד ולהשכיל את האדם בעבודת השם. אין מילה יתרה בפסוק, אין עוד יתרה בפסוק. וכי מי לא יודע שלאברהם יש בן? אנחנו לא יודעים את זה? השם ברך את אברהם בכל שהיה לו בן. תודה רבה. כבר קראנו וידענו ולמדנו, הכל אנחנו יודעים. מדוע הוצרכה התורה להודיע לנו זאת, ועוד בצורת גימטריה? בכל, בגימטריה 52, גימטריה בן. אנחנו צריכים גימטריות ורמזים ונוטריקונים. תגיד מפורש, ואברהם, והשם ברא את אברהם בבן. ונגמר. לא, אני צריך להגיד בכל. אחר כך אני צריך לומר, בכל, בגימטריה 52, גימטריה בן. חזק וברוך. שואל הרב, מה זה? למה התורה ככה צריכה לבוא וללמד אותנו? בגימטריות? תגיד בפירוש שהיה לו בן. וכאן מביא דבר נפלא. ושמעתי מפי הגאון הצדיק רבי דוד יונגרס זצ"ל, הוא היה אב בית דין בירושלים של הבד"ץ, היה גאון גדול מפורסם, ואמרו עליו, העידו עליו, איפה שרב דוד נמצא, אין אתה צריך שום ספר. בבלי, ירושלמי, שולחן ערוך, רמב"ם, כמאן דמונח בכסתי, כך שמעתי מהזקנים בירושלים, כך העידו עליו. היה גאון מפורסם, צדיק יסוד בעולם, ענוותן ושפל ברך בצורה מופלאה. וחכם יהודה זצ"ל היה הרבה פעמים רגיל לבוא אליו, לדבר איתו, היו מזמינים אותו
לישיבת פורת יוסף, שיגיד שם שיעור ממוסר בדרשות, והרבה פעמים גם קצת קשה להבין את דבריו, כי היה מדבר בהגיעה של חכמי האשכנזים, שאלו, אנחנו לא מבינים בדיוק את הכל. אמר להם חכם יהודה, לא צריך, הנשמה שלכם כן מבינה. מספיק שתראו אותו ותשמעו אותו, ואפילו אם אתה לא בדיוק ירדת לעומק, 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 כבר יצאת מרווח ונזכר. חכם בן ציון נשמתו עדן אמר לי, שהוא היה שומע את הדרשות שלו, את השיעורים שלו, אומר, זה היה מזכיר את הדרושים של רבי יונתן אפשיץ זצ"ל בספר ירוד דבש. חשבונות וחשבונות, לפי המדרש הזה, לפי הגמרא הזו, פלאות. אז כאן מביא חכם יהודה זצ"ל, דבר שהוא שמע ממנו, מר דוד יונגר זצ"ל. אומר, הרמז הזה בכל שאמרנו גימטריה בן, בא ללמדנו עניין חשוב מאוד. לא בכדי ולא בחינם, התורה כתבה את זה ברמז, בנוטריקון, בגימטריה. והוא, צריכים להבין מדוע ולמה לאברהם אבינו לא היה לו בנים בתחילה, עד שבאו המלאכים, קראנו פרשה שעברה, ואז בירכו אותו ואמרו לו, בשנה הבאה יהיה לך בן וכו'. אומר, מה זה? למה היה צריך את הבשורה הזו שיהיו לו מלאכים, שיבוא המלאכים ויעידו לו שיהיו לו בן? וגם רק בזקוניו, כשהיה זקן מופלא, קרוב ל-199, ובדרך נס, כמו שאמרה הגמרא, דיברנו על זה בשורים שעברו. אומר הרב, תראה, תסתכל על שאר בני אדם, שאר הבריות בעולם. יש להם בנים, בלי תורה, בלי מלאכים שיבואו אליהם ויעידו להם ויגידו להם. אז איך זה? אברהם אבינו, אברהם אוהבי, שהקדוש ברוך הוא אהב אותו, שדיברנו הרבה בשם החתם סופר זצ"ל ועוד, אז היה צריך את כל הזה נס להוליד בן, בשביל מה? כולם, אדם נושא אישה, אחרי איזה זמן יש לו ילדים. פה לא, תחכה, עד גיל 99, ואז. אותו דבר בפרשה שלנו, יצחק אבינו צריך בהמשך, ויעתר יצחק להשם נולך אשתו כי עקרה היא ויעתר לו השם ואתה רבקה אשתו. זאת אומרת, גם זה לא מובן. ויצחק אבינו היה צריך לתפילות שלו ושל רבקה, עמדו והתפללו והתחננו, ויעתר, עוד מעט נדבר על זה, בשביל להוליד את הבן. כל אחד נושא אישה, אחרי זה זמן, הקדוש ברוך הוא נותן לו ילדים. מה קרה פה? למה צריכים פה ניסים ונפלאות ומלאכים? אומר הרב דבר נפלא. כאן הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, בכוונה עשה כך. למה? כי מאברהם אבינו, האומה, אבי הוא האומה של כלל ישראל, היה צריך לצאת ממנו עם ישראל. כלל ישראל, אנחנו צאצאי אברהם אבינו, הוא אבי האומה של בית ישראל. ולכן רצה השם יתברך שלא יוליד בצעירותו. למה לא? עד גיל 100. כדי להפסיק את הקשר עם תרח אביו. וגם אמו הצדקת, כן, לא נאריך עכשיו, לא נעים לדבר עליהם. הכל פנים, סוף סוף סבא וסבתא, הכל פנים, היה צריך שיהיה ניתוק בין אברהם לבין הוריו מולידיו. כמו שאמרת המשנה, יבש המעיין נקצץ האילן, שלא תהיה השפעה של תרח, האבא, על התולדות של אברהם אבינו. היה צריך לנתק עד גיל 100. שלא יהיה שום שייכות מטרח ליצחק עקדה שבזכותו הגאולה. ועתה, כשהזקין אברהם, הגיע קרוב לגיל 100, כבר נפסק הקשר עם האבא שלו, עם כל מה שאבא שלו, הטרח כמפורסם. אז הוליד בדרך נס. ולכן אמר הפסוק, השם ברך את אברהם בכל, ושאלנו, תגיד, מפורש, בבן, למה צריכים בכל וגימטריה בן? תגיד בישר, אתן לו בן. בכל בגימטריה בן, לומר לך, הבן הזה כולו, בכל, כולו של אברהם אבינו, ואין בו שום משפעה מטרח מאבותיו האם, שום דבר, הכל נותק. ולכן רצה אברהם אבינו להשיאו אישה מבית טוב, כמו שראינו פרשה שעברה, משביע אותו וכו' וכו'. והיינו מה שאומרת התורה אצלנו, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם מוליד את יצחק, שאלנו מה הכפילות, אומר, למה חזר ואמר אברהם מוליד את יצחק? ראינו מה שרש"י הסביר, אומר, אבל לפי דרכנו יובן היטב, בא ללמדנו
שאברהם לבדו, אברהם הוליד את יצחק. כלומר, יצחק היה כולו של אברהם אבינו, בלי השפעה מהדורות הקודמים, תרח וזרח וכו'. ולא כמו שאר התולדות של הבנים, יש עוד השפעה מהשורש הקודם, מהאבות למעלה, מהסבות וכו'. כאן אברהם לבדו הוליד את יצחק, כל כולו, לכן חזרה התורה וכפלה. אברהם הוליד את יצחק. אין לו שום שייכות לדורות שלפנים, תרח וחבריו. כולו היה של אברהם אבינו, עד כאן דבריו ודברי פי חכם חן. מוסיף חכם יהודה זצ"ל, וכעת ראיתי בספר ברכת חיים, ברכת חיים זה מגאון רבי יוסף חיים זצ"ל, בעל בן איש חי, יש לו ביאור על ההפטרות. אנחנו קוראים את ההפטרות, על כל פנים מדבר על עצמי, קוראים את זה כמו עדרה רבה בליל שבועות, גומרים, יאללה מהר מהר, מי לשים לב, למה ההפטרה, אני נגמור, טוב. אבל הבן איש חי זצ"ל לא הניח דבר שלא ביאר ולא חידש ולא הסביר. יש לו ספר שלם על ההפטרות, זה נקרא ברכת חיים. אבא שלי עליו השלום מאוד מאוד היה חביב עליו הספר הזה, אני זוכר. שמה, בהפטרה של פרשת מסעי, לא בהפטרה שלנו, פרשת מסעי, כתב הגאון רבי יוסף חיים זצ"ל בעל בן איש חי בדיוק כדברים הללו ממש. כמו אותו דבר, אותו רעיון, אותו לימוד מוסר שלימד אותנו דוד יונגר זצ"ל, גם הוא כותב. והוסיף עוד פרט, כי לא רק האבות הקדושים היו עקרים, אברהם וכו', אלא גם האימהות, כמו שאנחנו רואים בפרשה שלנו, שרבקה, לנוכח אשתו רבקה, כי עקרה היא, וכל האימהות היו עקרות, פלא פלאות, מה זה? כל האימהות צריכות להיות עקרות, שרה עקרה, רבקה עקרה, מה זה? רחל עקרה, למה? אומר הבן איש חי להוסיף גם כן את אותו יסוד, כדי להפסיק את כל הקשר עם אבותיהם, ועל ידי כך יכלו להקים דור חדש שהוא כולו קדוש וטהור, לכן היה צריך לעשות פה הכרה, ואחר כך בדרך נס שיכולה להוליד, פירוש כבר נפסק כל קשר וזיקה וחיבור לדורות הקדמונים, אין לנו קשר אליהם. וזה פירש הבן איש חי זצ"ל את הפסוק בספר ירמיה בפרק ב', ואנוכי נטעתיך שורק כולו זרע אמת. כולו זרע אמת, מה פירוש כולו זרע אמת? שאין בהם, בכלל ישראל, דרך האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב והצאצאים, אין בהם תערובת כלשהי מאלה שלפניהם, אין השפעות מהדורות הקודמים. ועל פי זה גם הוא פירש את הפסוק של הפרשה שלנו, אברהם הוליד את יצחק, ממש כדברי הגאון רבי דוד יונגר זצ"ל, משני נביאים מתנבאים בסגנון אחד, זכותם מגן עלינו אמן. עד כאן דבריו העיקרים של חכם יהודה זצ"ל, הפלא ופלא. למדנו מפה יסוד גדול. ועכשיו יובן היטב מה שגם רש"י הביא, שהיו הליצנים שהיו מלגלגים וצוחקים ואומרים מאלימלך, אבימלך, התעברה שרה. ככה אמרו הליצנים. וצריכים אנחנו להבין מי אלה הליצנים. ובכלל, מה זה מידת ליצנות? מידה רעה מאוד. פעם הערכנו בדברי המסעת ישרים, איך שהוא כותב על זה נוראות, על המידה הזו. מה זה גדר ליצן? ליצנות זה לא מה שאדם חושב. יש אחד שהוא אדם שמח, הוא שמח בני אדם, פה אומר איזה מילה, פה אומר איזה מילה תבדיחותא, לאו דווקא. סיפרתי שראיתי פעם בספרות של הגאון רבי חיים פלאג'י זצ"ל שהוא כותב על, על מישהו, הוא כותב על השבחים. תוך השבחים שהוא כותב, הוא כותב עליו, והוא בדחן כשר, כך הוא אומר, אתה מבין? הגדרה, בדחן כשר. אדרבה, זה יכול להיות הרבה פעמים שהוא מוסיף חיים לבני אדם. ככה, כמו הגמרא המפורסמת במסכת תענית, גמרא קורעת לב, קורעת לב. שם כתוב שאליהו הנביא היה מהלך בדרך בשוק הדלפת, איזה עיר בבבל, אני לא יודע איפה זה, ושם היה המורה הקדוש רבי ברוקה, ושאל אותו, את אליהו הנביא, הנה פה אנחנו בשוק, תראה כמה אנשים הולכים, מלא, שוק מלא אנשים, מי כאן הוא בן העולם הבא? מה הייתה התשובה המורה של אליהו הנביא? אין. אין. אין אף אחד. מה זה? פה כולם, אנשים, מי יודע כמה היה שם, עשרות, מאות, אלפים, אינני יודע. אין אחד בין העולם הבא? אומר לו, אין. פחד פחדים. עוד אבאר את המאמר הזה. אחר כך, אומר לו אליהו הנביא, זכר לו טוב, כמו כולם מכירים את הגמרא הזו. אתה רואה?
באים שני אחים, הם בני העולם הבא. רק השניים האלה. רץ הרב, האמורה הקדוש רבי ברוקה רץ אליהם, אמר להם, ספרו לי קצת עליכם. ספר לי, זה לדעת איך נהייתם בני העולם הבא. אמרו לי, ענן, גברה בדיחי ענן. אנחנו בני אדם שמחים ומשמחים. רואים אחד שהוא בעצבות, רואים אחד שהוא ככה לב נשבר. באים אנחנו, אני ואחי לפניו, ועושים לו כל מיני משחקים וכל מיני זה, עד שהוא מתחיל לצחוק ולחייך ולשמוח. חזר אליו שמחת חיים חי. יש אנשים כאלה, הקדוש ברוך הוא חנן אותם בכוח הזה. לא עושים כלום, רק בא, עושה לו איזו תנועה כזו, והוא כבר כבר צוחק. טוב, מה עשיתי? ככה זה. זה מין מתנה כזו. אבל הם ניצלו את זה לשמח אלוקים ואנשים. לכן זכו להיות בני העולם הבא. אומר רבנו החפץ חיים פלא. איזה מין שאלה זו? אנחנו שואלים את עצמנו, תגיד, אני שואל את עצמי, אני בן העולם הבא? אף אחד לא שואל. למה? בטח! אנחנו בני העולם הבא. משנה שלמה שנינו, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אז קודם כל, אומר רב חיים וולוז'ין זצ"ל, דבר נורא, יש המשך למשנה הזו. מה? ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. זה לא אומרים. את הקדיש אומרים רק על הרשע של המשנה. אז מה? אז מה שאל אותו, מי פה בן העולם הבא? אומר החפץ חיים זצ"ל, יש הבדל בין יש לו חלק לעולם הבא ובין בן העולם הבא. והסברנו את זה פעם, והוא מביא גם בדרך משל, יש אדם, גביר גדול, שזוכה לחתן את בנו בשעה טובה מוצלחת, יהיה רצון של כל אחד שנצרח בזה, כדי שברוך יהיה בעזרו בקרוב, חתן את בנו לחיים טובים משלום. הוא האבא של החתן, והחתן נמצאים שם, וגם המחותן השני, האבא של הכלה, וכולם שמחים וססים וכו', ועושים סעודה גדולה. זו סעודה של מצווה, חתן, ויושבים ואוכלים. ויש אנשים שתמיד תראה אותם שהם מדקדקים לאכול רק מסעודה של מצווה. כל פעם שיש איזו חתונה, או בר מצווה, או זה, תביא בר, מוצא לו שם איזה שולחן, ויושב ואוכל. הוא מדקדק לאכול דווקא מסעודה של מצווה, ואם יש כמה סעודות, אז הוא יצא לכל הסעודות. יש כאלה, בסדר? כל פנים, זה אוכל וזה אוכל. בוא תשאל, החתן או אביו או המחותן השני שאוכלים, הם אוכלים בדרך שהם באו בדרך אגב ונכנסו, מצאו פה סעודה ואכלו, מה הפירוש? אנחנו פה בבעלי השמחה. החתן שאוכל פה בזכותו כל השמחה הזו וכל הסעודה הזו. והוא שבא וישב שם בצד ואכל מנה או מנה כפולה, לא יודע בדיוק. על כל פנים, הוא ככה בא. אומר הרב, זה החילוק. יש אחד, הוא בן העולם הבא. בא לשם כמו בן לחתונה. הכל בזכותו והכל בשבילו. ויש אחד שיש לו חלק לעולם הבא. בסדר, בא, אוכל מנה גם כן, בסדר. אבל ההבדל בין זה לזה הוא הבדל מהותי. על כל פנים, רואים פה את העניין הזה, שלצנות זה לא כמו שאנחנו חושבים אחד שהוא מתלוצץ. אז מה זה בדיוק? אתה רואה שאפשר גם לעשות את זה מסתרה דקדושה, שהוא גברא בדיחי ושמח אנשים ואלוקים ואשרא. אז מה זה גדר הלצנות? פירשו רבותינו על פי הפסוק. לץ תכה ופתי יערים. כך אומר הפסוק במשלי. דרשו במדרש שמות רבה, לץ תכה, מי זה הלץ? עמלק. או, איזה מכות קיבל. או, ויחלוש יהושע, מלמד שהיה חותך ראשי גיבוריו. לץ תכה, יכו אותו מכות נאמנות. ופתי יערים. מה זה פתי? פתי שעדיין אין לו כלי חוכמה גדולים. הוא יערים, הוא מקבל עורמה וחוכמה, דעת ותבונה. מי זה? זה יתרו. כשיתרו ראה מה שקרה לעמלק, אז הוא אמר ככה, אני בא ומצטרף לבית ישראל. לכן הסמיכות. פרשת בשלח לפרשת יתרו, מה ראה יתרו? אחרי שהוא ראה מלחמת עמלק ומה שקרה שם, אמר עד כאן, אני בא ומצטרף לבית ישראל, ויחד יתרו ויחד יתרו, שנתגייר. אז לץ קיבל את המכות הנאמנות, ומזה נתעורר השני, הפתי, שלא היה בר דעת גדול כמו בתחילה, נהיה הערים, קיבל עורמה וחוכמה. אז מה זה הגדר לץ? לץ, כמו שאמרנו, וככה מפרשים רבותינו על פי רבנו יונה, זה המזלזל בדברים אמיתיים. זה לא צריך דווקא דרך בדיחה. יכול אפילו במשפט אחד, ולפעמים אפילו בתנועה. מדברים איזה דבר חשוב, עושה בין, נגמר. המקרר מעבודת השם, המזלזל בדבר אמיתי.
לפעמים זה יכול להיות כמו שאמרנו, במילה, בתנועה, איזה חיוך, כבר קלקל את הכל. זה היה עמלק שבא לקרר, קפץ לאמבטיה רותחת, נכון, נשרף, נכווה בכל גופו, אבל קירר את האמבטי, שרקה רחה בדרך. זה גדר ליצנות, הליצן הוא המזלזל, המבטל דבר אמיתי, דבר חשוב. זה גדר ליצן, וצריך להיזהר מזה הרבה הרבה, כי תחילתה, כמו שאומרת הגמרא, לא רוצה להזכיר דברים חמורים מאוד מאוד, סופו השם ירחם. יש פעמים נשים כאלה, כל דבר מזלזל, מבטל, מה אתה צריך, למה תבוא לשיעור, למה תן צדקה, למה זה? כל הקירורים הללו, זה מכוחו של עמלק. בזה מפרשים את המשנה, כמדומני רבן יונה, שניים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים. כך אומר התנא באבות, פרק ג' כמדומני. טוב, מה מושב לצים? ישבו שניים, פטפטו, ולא עסקו בתורה. בא התנא ואומר, אלה השניים האלה, הרי זה מושב לצים. טוב, ראית פה לצנות? דיברו כל מיני דברים בתהילים, אבל איפה לצנות? למה אתה לא קורא למושב בטלנים? בטלן! לא, התנא אומר, הרי זה מושב לצים. אלא, זה הלצנות. הזלזול, הביטול של דבר אמיתי וחשוב. אם אתה מאמין כמה תורה יקרה, כמה תורה חשובה, מרבה תורה מרבה חיים, לעצמו, לבית ישראל, בפרט בימים שלנו, ששונאי ישראל הרימו ראש וכולם מאיימים ומפחידים, כל אחד שומע איזה מין דברים מפחידים אומרים, ככה וככה, השם יפר עצתם וקלקל מחשבותם, ובנשק שאספו בזה יישרפו, כמו שאומר חכם מנשה בכותל. לדעת את זה, אז אתה בא, יושב ועוסק בתורה, איזה חלק בתורה שיהיה, אם זה חומש, זה משנה, זה גמרא, אם זה זוהר, זה מפרשים, זה מוסר, לא נפקא מינה. תורה, מרבה תורה, מרבה חיים, לעצמך כמובן, לכל בית ישראל, דיברנו על זה המון פעמים. ופה יושבים שניים מאלה, ותראה אותם פטפטים דברי הבל, לא נגיד לשון הרע, לא נגיד לשון הרע, לא נגיד דברים אסורים, לא ניבול פה ולא כלום, סתם דברים בפטפוטים מבליים. הרי זה מושב לצים, אם אתה מאמין ויודע יקרות התורה, חשיבותה, מעלתה, קדושתה, אז מה אתה מדבר דברי הבל? אתה יושב פה, דבר איתו, דברי תורה, חומש, משנה, גמרא, מה חסר? זה לא יקר בעיניך, זה מזולזל בעיניך, אתה מזלזל בזה, זה הלץ, שמזלזל בדברי אמת, מזלזל בדברים אמיתיים, חשובים ויקרים, ואחרי זה נקרא מושב לצים, אם לא טועה, רבן יונה, אחד מהראשונים, הביא משל, משל למלך, שאמר לאחד, בוא, מצאת חן בעיניי, אני אפתח לך את בית האוצרות שלי, ותיקח, אני אתן לך שעה, שעתיים, שלוש, מה שתוכל לקחת, ויש לך. אדם רק שומע את זה כבר שמח, אפילו שלא הכניסו אותו לבית האוצרות של המלך, אבל עצם הדבר, טוב, פתח לו את האוצרות שלו, ואמר לו, בבקשה, תיכנס, תיקח, הכל שלך. מה עשה? ישב בטלן, לא עשה כלום. כלום, עד שעבר הזמן, ואמרו לו, תצא החוצה. אומר, אין לך פגיעה במלך כמו זאת. אם אתה יודע ליקר, להחשיב את האוצרות שלו, אבנים טובות, יהלומים, מרגליות, אתה לא עושה כלום, יישב ככה בטל, פירושו של דבר שכל זה בעיניך מה? אפס אפסים. זה פגיעה במלך. כביכול אותו דבר פה, יש לנו תורה קדושה, תורה אלוקית, משה רבנו טרח להביא אותה לנו, נתאבק עם המלאכים. ובסוף אדם, פטפט דברי הבל, דברי רעות רוח. אז זה פגיעה במלך, זה פגיעה במלכו של עולם, זה הליצנות. גם פה, גדר הליצנות. מי אלה הליצנים? רש"י מביא, שהיו ליצני הדור אומרים, מאבי מלך נתעברה שרה. מי הם? מי הם? הפלישתים. בספר ערכנו עם הרבה ראיות, אבל מי שלמד בגמרא במסכת עבודה זרה, יראה שהגמרא אומרת שם, כך אומרת הגמרא, דורשים בדף י"ט עמוד א', במושב לצים לא ישב, אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה, במושב אנשי פלישתים לא ישב, מפני שלצנים היו. ומעניין שגם במדרש מצאתי את זה, במדרש שמואל, על הפסוק שמה, לץ תכה ופתי יערים, לץ תכה אלו הפלישתים. זו הייתה המידה שלהם. לזלזל, לבטל, הם באו וטענו, מאבי מלך נתעברה שרה. פלא, יש גמרא, ככה עלה בדעתי רעיון לפרש בעזרת השם, יש גמרא במסכת קידושין.
דף עין, עמוד א', עמוד ב', כתוב שם שהמורה הקדוש שמואל אומר, כל הפוסל במומו פוסל. וככה העתיק הרמב״ם, כל מי שבא פוסל, אחד שואל, זה העבד, זה העבד, שמע מנה הוא עבד. אומר, זה ממזר, זה ממזר, שמע מנה שהוא עצמו גם כן ממזר. כי כל הפוסל, במה הוא פוסל? במום שיש בו הוא פוסל. מבין? כך אומרת הגמרא, הרמב״ם אומר, יש לי חוש לי חוסו וכולי, תראו שם. נמצא שזה סימן, זה סימן, לפי מה שהוא פוסל, מזה אתה יכול לדעת מה המציאות שלו ומה המהות שלו. כך אומרת הגמרא. היה שם אחד שהיה קורא לכולם עבדים, גם מספר את סיפור, שהוא זה, אתה עבד, אתה עבד, צורק על כולם, מבזה אותם ככה. אמר שמואל, הוא עצמו עבד, הוא צאצא של עבדים, וכך יצא באמת. שם הסיפור ארוך, תראו שם בגמרא בדף עין בקידושין. נמצא שכל הפוסל לפי האמת, במומו פוסל. במומו פוסל, במום שיש בו, בזה הוא טוען על אחרים. הרי הפלישתים, אנחנו יודעים שכולם יהיו ממזרים. כמו שכתוב פרשה שעברה, משם יצאו פלישתים וכולי וכולי, תראו שם ברשי. אז מה הם טוענים? הם טוענים על אחרים שממזרים. למה? כי כל הפוסל במומו פוסל. זה גדר הליצן. במקום שיקר ויכבד, בא פוסל, מזלזל ומבטל. לכן, כמו שאמרנו, אברהם הוליד את יצחק, בצלמו כדמותו באותו קלסתר פנים, כמו שאומר רשי. וזה סוד גדול, שאדם ייזהר מלהיות מבטל ומזלזל ופוגע באחרים, משפיל אותם, אתה ככה ואתה ככה ואתה ככה. כי יכול להיות שזה עדות נאמנה מי הוא. בדיבור הזה, כל הפוסל במומו פוסל, זה מוסר השכל גדול. כל פנים, מה שראינו כאן בפרשה, אז ממשיך הפרשה ואומרת, ויעתר יצחק לשם לנוכח אשתו כעקרה היא, ויעתר לו השם ואתה רבקה אשתו. מה פירוש המילה ויעתר? מה זה? אז התרגום אומר, תרגום אונקלוס, אונקלוס היה תנא כידוע, מרבותינו תנאים, נזכר בברייתות, בבטרה דף צדיק ט', הוא תנאים. וצלה יצחק דם השם. ויעתר תפילה, אבל לא סתם תפילה. אומר רש"י, מרחיב את הדברים, הרבה והפציר בתפילה. תפילה רבותיי, יסוד גדול לכולנו. כל אחד ואחד. אמרו במדרש שאין הקדוש ברוך הוא פוסל תפילת כל נברא. מי כן פוסל? אנחנו. למה? כי אדם אומר מה? אני עכשיו עבוד פה לפני הקדוש ברוך הוא, נבקש ממנו, תן לי ותביא לי ותעשה לי ותעזור לי. הרי אני מכיר את עצמי, כך עשיתי וכך לא עשיתי, אז מה? מי ישמע לי, מי יתפנה אליי, מי יפנה אליי? כל זה דברים בטלים. שאין הקדוש ברוך הוא פוסל תפילת כל נברא, יהיה מי שיהיה. עד רבה. אנחנו תמיד אומרים, כמו שהגמרת הגמרא דורשת את זה ברכות דפנון בכמה מקומות, מה? הרחב פיך והמלאהו. מי אומר את זה? הקדוש ברוך הוא אומר לנו את זה. אתה צריך משהו? בסדר, הרחב פיך והמלאהו. אומר רש"י, כל משאלות לבך אתן לך. צריך לדעת את זה ולהאמין בזה וככה זה פועל. הנה, הבאתי איתי דברי רבנו בחי עליו השלום, מרבותינו הראשונים, תלמידו של הרשב"א, ואומר, הפרשה שלנו בקיצור, הוא מדבר גם הפרשה על הפסוק הזה, אבל מקום אחר מצאתי שהוא מרחיב בפרשת עקב, בפרק י"א, פסוק י"ג, אני מכיר את לשונו. צריך אתה לדעת, אני ואתה וכל אחד מאיתנו, כי כוח התפילה גדול, הכוח, העיזוז והנוראות של התפילה עצום ורב, ואפילו לשנות הטבע, פלא פלאות. יש טבע שהקדוש ברוך הוא חקק בבריאה, כוח התפילה להפקיע את כוח הטבע הזה ולשנות אותו, וכן להינצל מן הסכנה, וכן לבטל הנגזר. אפילו הייתה גזרה, השמיים החליטו, גזרה, גזרו גזרה. נו, לכאורה, די, אם כבר גזרו גזרה, נגמר הסיפור. לא! ועכשיו מרחיב רבנו בחי, מאיפה אני יודע את זה, שכל כך כוח התפילה עצום ורב? דיברנו על זה הרבה הרבה בשיעורים, אבל נקרא את זה עוד הפעם. מאיפה לומדים את זה? לשנות הטבע, למדנו מיצחק אבינו כאן בפרשה. שקראנו את הפסוק, ויעתר יצחק לשם לנוכח אשתו.
אמרו רבותינו במדרש ובראשית רבה פה על הפסוק, מפני מה נתעקרו אמהות? למה היו כולם, רבקה עקרה, רחל עקרה, כולם, למה? מפני שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של צדיקים, לא יאומן. כביכול יש בשמיים איזה מין שתוקקות, מין תאווה כזו, למה? לתפילות של הצדיקים. ביארו לנו רבותינו, אומר רבנו בחי עליו השלום, כאן, כי לא באה העקרות לאמהות, למה היו כולם עקרות? למה? מה הסיבה? מה הסיבה? מפני התפילה שהקדוש ברוך הוא השתוקק ורצה לתפילות שלהם, לכן הביא להם את הסיבה הזו שלא יכולים להוליד, ועל ידי שירבו והפצירו בתפילה, אז נפקדו. וכשהתפללו, נשתנה הטבע. לכאורה, הכרה, אין לה כלי הולדה, לא יכולה להוליד. אז מה, נגמר הסיפור. לא. כוח התפילה מלמד אותנו רבנו בחי זצ"ל, שהוא יכול לשנות אפילו טבע, לא יומן כי יסופר. לכאורה, ככה נגזר מהשמיים, מה עוד? לא. נמשתנה טבע. וכן להינצל מן הסכנה, כמו שכתוב בספר תהילים, יורדי הים באוניות, אלה שמפליגים בים ורואים שם פלאות ופלאי פלאות, רובן של חסידים, רובן של ספנים חסידים, אומרת הגמרא, שהם רואים ככה בזמנם, שהיו רואים נפלאות, איך באה רוח שערה והאונייה מטלטלת מצד לצד, ועוד רגע נבקעת האונייה וכולם טובעים מאכל הדגים, עומדים וצועקים. מה שניסו, רב חובל, כמה שהוא רב גוברי, יושב עם ההגה שלו, אומר ההגה שלי באוויר, בכלל לא מגיע למים בכלל, מה אתה רוצה ממני? אתה מבין? ההגה לא שווה כלום, אין לו הגה להוציא מפיו. אז, והם צועקים ומתפללים ונושעים. הפסוק אומר את זה. המלאכים רואים את זה, יורדי עם באוניות, ורואים, עולים לשמיים, יורדים לתהומות. ביומר, אחרי שמתפללו, ויעמוד רוח שערה ותרומם גליו, איזה גלים, גלים נוראים, סיפר לי פעם, מלאך אומר, אתה לא יודע, אנחנו אנשי היבשה, לא יודעים איזה גלים, אומר לי, למעלה מ-12-15 מטר של גל, אתה יודע מה זה? באמצע הים שערה, האונייה ככה, מטלטלת מצד לצד, אומר, אני הייתי שם, ראיתי את זה. ומה כתוב? יעלו שמיים, ירדו תהומות, אחר כך שהגל עובר והם עוד פעם שוקעים. נפשם ברעה תתמוגג, נמסו, אין לו כבר נפש. מה, רוח ונשמה כבר מזמן אין לו, אתה מבין? אפילו נפש כבר אין לו. נמס, מה עושים? ויצעקו אל השם בצר להם. בון העולמים, רק אתה, רק אתה, אין עוד מלבדו, תעזור. עוד מעט אנחנו פה טובעים כולנו. מה כתיב בתרי? מה המשך הפסוק? יקם שערה לדממה, וישוג עליהם. לפני איזה רגעים היה פה טייפון, היה פה שערה נוראה, הנה עכשיו וישוג עליהם. שקט. מי פעל כל זאת? מי עשה כל אלה? מי התפילות שלהם שבאו מעומק דליבה. כשהם היו במצב כזה של סכנה, ומתפללים, וצועקים, ומבקשים, רק אתה רבנו, אנחנו לא יכולים. אין, לא יכולים לעשות כלום. כשאדם ככה מבקש מעתיר, אז אפילו דברים כאלה של סכנה, עוד רגע כבר טובע בעינינו, שבחו מציל אותו. הרי שהתפילה מגינה על הסכנה. כל שכן וכל שכן, כמו שתמיד אנחנו אומרים, דברי רבותינו בגמרא בסנהדרין, לעולם יקדים אדם תפילה. לא רק חלילה כשמגיע למצב הסכנה, אלא עוד לפני זה. והגמרא לומדת את זה ממי? מאברהם. אברהם אבינו, בפרשות שעברו, כשהוא מגיע לעי, בנה שם מזבח, בא להתפלל וכו'. על מי? אמרה הגמרא, על יהושע. יהושע היה הרב, אולי 500 שנה בערך, בא לכבוש את ארץ ישראל, ושם בעי הייתה מפלה, בגלל מה שעשה החן וכו'. ואלמלא, אומרת הגמרא, אלמלא תפילתו של אברהם אבינו שהקדים, וראה מה עתיד להיות, חס ושלום, לא היה נשאר שריד משונאי ישראל, מלשון סגי נהור. היה כליה חלילה לכל בית ישראל, חס ושלום. מי הועיל? מי פעל? התפילות. התפילות. טוב, מה אתה רוצה? זה לפני מאות בשנים. כן, לעולם יקדים אדם תפילה. נפקמינה, כמו שאמרו רבותינו, כשאתה בבוקר מברך ברכות התורה, ונהיה אנחנו וצאצאינו. וצאצאי צאצאינו, זה לא איזה מליצות, אתה מבין? אלא אתה צריך לחשוב ולהתחנן ולבכות ולהעתיר ולבקש
על הבנים ועל הנכדים ועל הנינים ועל בני הנינים וניני הנינים וכולי. שמע אמרו רבותינו את התפילה הזו. שמעתי שיש רב גדול בירושלים, כך סיפרו לי, שהוא תמיד סס ושמח. תמיד הוא סס ושמח. שאלו אותו, מה השמחה הגדולה? אומר, תראה, אני צאצא של הגאון דיווילנה זצ"ל. הוא היה לפני 8-9 דורות. וכשהוא בירך ברכות התורה ואמר, ונהיה אנחנו וצאצאינו וכולי, גם עליי הוא כיוון. איך אני לא אשמח? איך אני לא אשמח? אתה מבין? בטח אשמח. היו אומרים לך, שמע, הגאון דיווילנה כיוון עליך בתפילה. או, אדם היה רוקד כל היום כולו. לדעת את זה, כשאדם מבקש, זה לא רק על עצמו, על צאצאיו וצאצאיו בכל עניין. לכן לעולם יקדים אדם תפילה. כבר סיפרתי פה סיפור אמיתי, שפעם אחת, ככה מספרים על הרב שבין זצ"ל, היה מגדולי הדור האחרון, ענק בענקים, ענק בענקים. ויש לו ספר דובב משרים, גאונות נפלאה. שם, ככה מספרים, שפעם אחת הגיעו לאיזו סוגיה עמוקה בגמרה, העמיקו שם, והרב שאל שאלה, ולא מצאו תירוץ. שאלה, לפעמים יש שאלות כאלה ממש קשות מאוד מאוד, וכמה שאדם תורח ומחשב להבין טעמו של דבר, לא עולה בידו. והיה שם התלמיד, סיפרנו זה כמה פעמים, והיה שם התלמיד שאמר, נכון, הרב שאל פה שאלה עמוקה וקשה, אבל אני אתרח והתייגע עד שימצא תירוץ. וישב על הסוגיה הזו עוד פעם ועוד פעם, ימים ולילות, חושב אולי כך, אולי כך, נמד זה עוד הפעם, נפרש ככה. עמל באמת, עמל גדול. הקדוש ברוך הוא ירא עיניו ומצא תירוץ טוב. בא לרב ואומר לו, כבוד הרב, זוכר לפני איזה זמן, למדנו סוגיה פלונית, ושם הרב שאל שאלה גדולה, קושיה חמורה, בעזרת השם ישבתי, יגעתי, טרחתי, ברוך השם, יש לי תירוץ טוב להגיד לרב. אמר לו, בכבוד, תשמע, בוא נשמע. אמר לו את זה, באמת תירוץ יפה, אמיתי, סברה ישרה, מונח בלשון, כמו שצריך. אמר לו הרב, יפה אמרת, אבל זה לא שלך. מה זה לא שלי? אני ישבתי וטרחתי ועמלתי ויגעתי ויזעתי, ובסוף בא הרב ואומר לי, לא, זה לא שלך. מה, אני לא הסתכלתי בספרי המפרשים ולקחתי משם את התירוץ. זה פרי הגיעתי. אמר לו הרב, לא, לא, לא. הסבתא שלך, כשהדליקה נרות וביקשה על הבנים והנכדים שלה שיהיו בני תורה, הנה התפילה שלה הועילה גם לך, אתה מבין? אז תגיד תודה לסבתא שלך. התפילות של ההורים והתפילות של הסבות והסבתות שהתפללו, לעולם יקדים אדם תפילה, זה דבר גדול, תפילה עוזרת, תפילה משפיעה. עוד, אומר רבנו בחי עליו השלום, זה מה שראינו אצל המלאכים, שבטלה הגזרה, שבטלה הסכנה. עכשיו, לבטל הנגזר. יש חלילה גזרה. יצאה גזרה מן השמיים, השם ישמור ויציל את עמו ישראל מכל דבר רע. אז לכאורה, גזרה, גזרה, נגמר, מה נעשה? ככה גזרו בשמיים. אומר הרב, כן, אבל כוח התפילה, גם גזרה לבטל. מאיפה למדנו? בין גזרה כללית, בין גזרה פרטית. מאיפה? מהמלך חזקיה. חזקיה, כידוע, הם מהמלכים הצדיקים של בית יהודה. ובא אצלו הנביא, ואמר לו, מת אתה ולא תחיה. פחד פחדים. שהיה, בא אצלו ואומר לו דבר כזה נורא. מת אתה ולא תחיה. זה נבואה, נגמר. מה יש פה לעשות יותר? יבוא נביא חס ושלום ואומר ככה, גמרנו, אומר לו ככה, כה אמר השם, מת אתה ולא תחיה, רחמנא ליצלן. והגמרא דורשת, מה זה הכפילות? מת אתה ולא תחיה. אתה אומר לי מת, אתה כבר יודע שלא יחיה. אוי ואבוי, עולם הזה ועולם הבא. כלומר, דברים נוראים, פחד. טוב, מה אמר לו? בן אמוץ, כלה נבואתך, וצא, לך חמצי משלום. למה? יש לי קבלה מאבותיי, מרבותיי, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, דיברנו על זה לפני כמה שבועות, חרב חדה, כבר חלילה החרב מונחת על הצוואר, מה חסר? עוד מכה קטנה וכבר איננו. לא ימנע אדם עצמו מן הרחמים, רחמים תפילה. טוב, מה יש פה להתפלל? כבר, גזרה נגזרה וכבר סכנה. אמר לו, חביבי, בן אמוץ, קלה נבואתך וצא. לנו יש קבלה מאבותינו, דוד המלך, מיואש וכו', תפילות מועילות בכל מצב שיהיה. מה כתוב שם? הרי שהוא התפלל, פנה לקיר ובכה והתחנן לפני בורא עולם, חזקיה המלך. מה הוא מודיע לו? שמעתי את תפילתך, ראיתי את דמעתך. תפילה שבאה עם בחיות, בוקעת כל הרקיעים. בזוהר, בחוק לישראל, לפני כמה פרשיות, יריחו בזה דף שלם, בפרשת חיי שרה.
על כוח התפילה שהוא בא יחד עם הבכייה האמיתית שהוא עומק הלב מבטל הכל. שמעתי את תפילתך, כך קדוש ברוך הוא אומר לו, ראיתי את דמעתך, הנני יוסיף על ימיך 15 שנה. היום לכאורה כבר עבוד, החולה כבר עומד למות, חרב על צווארו. אתה תקבל תוספת חיים עוד 15 שנה. 15 שנה של חזקיה המלך הצדיק, מי יודע, מיליוני מיליוני מעשים טובים ומצוות עשה. מיליונים מיליונים. אומר רבנו ברוך עליו השלום, שיש לדקדק בפסוק, הנני יוסיף על ימיך. מה זה יוסיף? פירוש הדבר. אומר הרב, מילת מוסיף, ראיה, סימן מובהק, שהיה זמנו קצוב ונגזר עליו. כבר הייתה גזרה, וכבר זהו, הגיע לסיום חייו. כך הייתה הגזרה. אבל מוסיף, פירושו של דבר, נותן לך תוספת על מה שהיה. והועילה התפילה לבטל הגזרה. אפילו מה שנגזר, כוח תפילה של כל אחד עצום ורב, ולהשתמש בדבר הזה. ואפילו מה שנגזר עליו מן השמיים, גזרו עליו, נגמר הסיפור. לא, אפשר לו להתבטל בכוח התפילה. הוא מה שאמרה הגמרא, אמר לו חזקיה לישעיה בן אמוץ, קלה נבואתך וצא, כך מקובלן מבית אבי אבא, אפילו חרב מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. ואמר בספר איוב, הן יקטלני, ולא יחל. אפילו במצב כזה שכבר מיטה, כבר די נגמר, הנה כמו פה, כבר נגזר עליו, ועוד די נגמר סיפור. לא, לא יחל, אני מייחל ומספה לישועת השם בכוח התפילה. הודיע לנו כאן, עוד חידוש, שהתפילה, כוח התפילה, למעלה מן הנבואה. אפילו נביא בא ומתנבא, הוא מתנבא לפה מה שקיבל, מה שירו לו מן השמיים. אבל כוח תפילה עצום ורב, מעולה ועליון על הנבואה, מעלתה רמה ונישאה. נפקא מינה לכולנו. זה לא רק על ישעיה וחזקיה, אלא על כולנו, שהאדם לא יבטל עצמו מן התפילה, בין תפילת הציבור, בין תפילה פרטית, יבקש ויעתיר, ולא יאמר מי אני ומה אני ומה התפילה שלי שווה ומה עשיתי וכו'. אין הקדוש ברוך הוא פוסל תפילת כל נברא. סיפרתי פה הרבה פעמים מעשה שהיה. נכנס אצלי יהודי, אולי לפני 20 שנה, 25 שנה, אני זוכר. ובא, התחיל לספר לי, כך הבעיה שלו, וכך יש לו צרה כזו ומצוקה כזו. אמרתי לו, חביבי, מה אתה רוצה ממני? מה אני יכול לעזור לך? אני לא שווה כלום, מה אתה רוצה ממני? אבל עצה אני יכול להגיד לך. עצה של רבותינו, תתפלל, תצעק, תפנה לבורא יתברך. מה אמר לי? סיפרתי את זה. אומר לי, כבוד הרב, ואתה לא מכיר אותי, ואתה לא יודע מה אני עשיתי, והתפילות שלי, כך הוא אמר לי, יגיעו עד התקרה ושם יעצרו. יגיע, יעלה, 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 עד התקרה ושם זה יעצר. אמרתי לו, אין בעיות, אתה תתפלל ברחוב, שם אין תקרה, ושם יגיע עד כיסא הכבוד. איזה דברי הבל, איזה דברי הבל, דברים בטלים, איך היצר למדן. אתה כזה עשית וכך עשית, זה יתקע פה. שקרים, אין הקדוש ברוך הוא פוסל תפילת כל נברא. לדעת את זה. זה מה שאנחנו לומדים פה בפרשה. הנה, מצב של עקות, די, נגמר הסיפור. מה? הקדוש ברוך הוא יש את הכללים שלו. התפילה שלך יכולה להעלות את האדם למציאות אחרת. זה כוח התפילה. מה זה תפילה? מאיזה לשון זה? אומר המשגיח זצ"ל, אור יחזקאל, רבנו הגדול זצ"ל, אומר תפילה מלשון נפתולי אלוקים נפתלתי, בפרשה הבאה. מה זה נפתלתי? נתחברתי. נתחברתי. על ידי כוח תפילה, אדם מתחבר לבורא יתברך, וממלא, כמו שאומר רבנו בחיי, המעלה של התפילה לגבוהה מדרגת הנבואה, מכל הדרגות כולם, הוא כבר עלה. שואל רבנו בספר העיקרים מביאים, איך באמת תפילה פועלת? מה זה? מה זה? מה זה? למה זה? אומר, יצא הגזרה על ראובן, שכך וכך יהיה חלילה. כן? ברגע שהוא מתפלל, הוא מתעלה ממדרגתו, מתחבר לשמיים לבורא יתברך, אז הגזרה שהייתה על ראובן זה היה למצב הראשון, אבל עכשיו הוא כבר מצב אחר לגמרי, הוא עלה ונתעלה רום המעלות, אז אם כן, הגזרה לא הייתה עליו, לכן היא מתבטלת. זה כוח התפילה, לרומם ולקדש את האדם ולרומם אותו עד, כמו שאמרנו, לשון חיבור, חיבור המבורא יתברך. לדעת את זה ולא לזלזל, כל תפילה פועלת, כל תפילה נשמעת, יהיה מי שיהיה. ככה זה. לכן לעולם יקדים אדם תפילה, וידע שזה הנשק, לא כמו שאדם יש לו איזה בעיה. חלילה, לפעמים יש איזה בעיה, איזה צרה, אז מתחיל לשאול, מי יכול לעזור לי, מי יכול לעזור לי?
ראובן. ראובן הוא גיסו של שמעון, ושמעון הוא גיסו של דודו חורגו של יהודה. ואם כן, הוא יש לו קשרים, וממילא אני אוכל. רבותיי, כבר אמרנו 1,001 בלי גוזמה. אפילו בשבת מותר לעשות את זה. למה? כי זה קשר לא של קיימה, אתה מבין? כל הדברים האלה דברים בטלים ובוטלים, לא ככה פותרים בעיה. תפנה ישר לבורא התברך, וכך היה רבנו הגדול החזון איש לצהל, היה מנהגו, שהוא באים אליו, כל דבר, אומר הקדוש ברוך הוא רוצה שתתפלל. כנראה שכחת את הדבר הזה, שיש בורא לעולם, שהוא המנהיג, תודה רבה. הוא העושה, והוא יעשה, תפנה ותתחנן, וכשככה רואים, כל אחד יספר לך, שמשך חייו היו דברים כאלה, שהיה פעם באיזה צער, באיזה מצוקה, והתפלל מעומק הלב ובחיות החנונים, וזה הועיל. זה מה שלימד אותנו התורה, ושמה כתבה את זה? ללמדנו את הדבר הזה. ואחר כך, לסיום, יש לנו פה את שני גויים בביתנך, עשיו, יעקב וכו'. ועל מילה אחת אני רוצה רק לדבר. ביומר עשיו, כשחוזרים וכו' וכו', אני מקצר, ויאמר עשיו אל יעקב, הלעיתני נא מן האדום, האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. לסיום אני רוצה לדבר על הפסוק הזה קצת. אומר רש"י, הלעיתני, אפתח פי ותשפוך הרבה לתוכה. שומע? שמשמור. אני פותח את הפה שלי, ואתה תיקח את הסיר, ותשפוך את הכל לתוך הפה שלי עם הסיר. מה שבטוח, בטוח. אתה מבין? הלעיתני. כמו ששנינו במסכת שבת, אין אובסין את הגמל, אבל מלעיתים אותו. גמל זה בחינה של עשיו, עכשיו אין לנו להאריך בזה. על כל פנים, הלעיתני. למה אני רוצה לדבר על המילה הזאת? תשמע דברי רבנו החזון איש זצ"ל. הוא כותב פה לאדם שרצה לעלות ולהתעלות בתורה, להיות בן תורה אמיתי. מכתב שנתפס בקובץ איגרות של רבנו החזון איש, אחרי פטירתו אספו כל מיני איגרות ומכתבים שהוא כתב, בכל הנושאים, התפיסו מזה שלושה כרכים, שמעתי שיש עוד. כל פנים דברים נפלאים, לא אני האפס לבוא לשבח רבנו הגדול החזון איש זצ"ל, אבל כל מילים, כל מילה פה זה ממש מרגלית, כאילו רין לעיניים. אז הוא כותב לאחד שרצה באמת להיות תלמיד חכם, להיות בתורה אמיתי. כותב לו סדר, איך, במה להתחזק, במה להתעלות. דבר ראשון, כותב לו, תיזהר מאוד מאוד מאכילת תענוג. הלעיתני, זה תולדות של הלעיתני. אם, אומר לו החזון איש, בטומאת הגוף יש ראשון לטומאה, ויש אב הטומאה, ויש אבי אבות הטומאה. ידוע בכללי הטומאה, כך לימדו אותנו, לימדה אותנו התורה, למשל המת הוא נקרא אבי אבות הטומאה. מי שנוגע בו נהיה אב הטומאה. אב הטומאה עושה ראשון, אם נוגע בדבר אחר הוא נהיה ראשון. בתרומה, אז גם כן יש עוד כללים יותר, שני עושה שלישי וכו'. בקודשים, שלישי עשר, ויש בזה כללים, יש אבי אבות, ויש אב, יש ראשון, ויש שני וכו'. אומר הרב, זה בטומאת הגוף. כך יש בטומאת הנפש של מילוי תאווה באכילת תענוג. דבר, אומר ככה, בדבר הזה מתאחד הראשון, מתחבר הראשון לטומאה, באב הטומאה, באבי אבות הטומאה. זה נהיה חפצה אחד, מהות אחת. מי התאווה הזו של אכילת תענוג? יש אחד שהוא אוכל, באמת צריך לאכול, מה יעשה? ימות? אבל יש אחד שיש לו עניין הזה של אכילת תענוג, הלעיתני כזה, אתה מבין? כבר אמרו הקדמונים, יש שני סוגי בני אדם. יש אחד שהוא אוכל על מנת לחיות, ויש אחד חי על מנת לאכול, אתה מבין? כל אחד ישים את עצמו איפה שהוא צריך להיות. על כל פנים, אומר החזון איש, תיזהר, זה המכלה היותר גדול ללימוד התורה. מתאחד פה הראשון, והאב, ואבי אבות, ואוי ואבוי, האכילה הזו לשם תענוג, סתם, אפילו לא בשביל רעי וכיוצא בזה. תענוג האכילה. ודבר זה הוא מן השפלים מאוד המעכבים את הלימוד. ואחר כך כבר אומר, למה אין לו חשק ללמוד, למה זה? וכך אמרו במדרש, הביאו אותו התוספות במסכת כתובות דף ק"ד. מה כתוב שם? עד שהאדם מתפלל שיכנסו דברי תורה לתוך גופו, יתפלל שלא ייכנסו מעדנים לתוך גופו. אני לא אומר שלא יאכל, בסדר, צריך לאכול, אין לו כוח. אבל לעשות מזה פולחן,
ולעשות מזה עניין, ולעשות ככה, ולדבר על זה, ולפלפל בזה, וככה זה, ומסעדה כזו וזה, זה כבר אכילת תענוג, אומר הרב, זה לא טוב. ואמרו במסכת גיטין, סעודה שנתחה ממנה, משוך ידך ממנה. אם יש סעודה שהוא כל כך נמשך וכל כך מתענג מזה, אז תמשוך ידך, זה עצמו, כמו שאמר הרעבד, זאת תענית הרעבד, וזה עולה לו כמו צום וכפרה וכו'. יש להריך בזה, רק אמרתי בקצה המזלג, על הנקודה הזו, שאדם ידע, זה הלעיתני, זה היום שהכוח הזה של עשיו, הלעיתני, תשפוך את הכל, לא תשאיר כלום, רעב, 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 כך אוכלים, כלומר, גמל אתה, לדעת הדברים האלה, זה חשוב ביותר. רק האדם שואל, למה הוא לא ענה מהלימוד, ולמה הוא לא מצליח להתפלל, ולמה זה, אם חלילה אב התומעה, ואבי אבות התומעה, ואב התומעה, והראשון פה, אז איך יהיה רוחניות? לכן הדבר הראשון שמזהיר אותו החזון איש לאותו אחד שרוצה להתעלות בתורה, להיזהר מאוד מאוד מאכילת תענוג. כבר סיפרתי פה על הגאון מצאנז זצ"ל, בעל דברי חיים, בדורו היה מהגדולים הגדולים בתורה, בחסידות, בעבודת השם, ושאלו אותו פעם אם הוא אוהב פלפל. יש אחד שואל אותו, אוהב פלפל. אמר, פלפל אני אוכל, את הקדוש ברוך הוא אני אוהב. אצלנו התבלבלו המושגים, אתה מבין? בלבלו המושגים, זה אוהב, אוהב, אני אוהב דגים מאוד מאוד, והראיה שאני יכול לאכול שני סירים, חזק וברוך, אז את הבטן שלך את אוהב, לא את הדגים, אם היית אוהב דגים, היית שומר אותם מעצמך, אתה מבין? שלא תיגע בהם לרעה, לא? אז שתבלבלו המושגים, את הקדוש ברוך הוא אני אוהב, אוכל, שמה אני אוכל, בסדר, צריך, אם לא אין לו כוח, איך יעסוק בתורה, איך יקיים מצוות, צריכים את זה, אבל שזה יהיה הפולחן וזה יהיה העיקר, הפלועץ קורא להם הולך על גחון, אצלו הגחון, הבטן, זה אצלו מרכז החיים. לא להשגיח ולהיזהר בדבר הזה, הנה תראה מה ליתן אימא עד איפה הוא הגיע. עשיו הרשע, לדעת להיזהר בדברים האלה. שאדם ידע את הכללים, השם בעזרנו, נזכה כולנו לגאולה שלמה, תשובה שלמה, בשורות טובות, ישוב ונחמות, אנחנו וכל ישראל.